עובד עבודה זרה בארצנו. יש היתר להשאיר גויים שיגורו בארץ בתנאי שהם לא עושים עבירות בפרסיה. אם הם עושים עבירות ברחוב בשבת וכאלה, או שאסור להשאיר אותם. אבל אם הם עובדי עבודה זרה אפילו בסתר, ונודע לנו שיש לו בודה בבית, אי אפשר להשאיר אותו בארץ, שנאמר לא ישבו בארצך פן יחטיאו אותך לי. הם כבר מוקש, סכנה. יש גוי שמעשן סיגריה אצלו בבית בשבת, הוא לא סכנה בשבילי. אבל גוי שכבר יש לו כל מיני עבודת אלילים או קוספוקוס, מראה לך כל מיני שטויות, ומשכנע אותך לבוא ולהיות איתו בזמן שהוא עובד את האלילים, זה כבר סכנה גדולה. שלא נלמד מכפירתם, אין היתר להשאיר אותם בארץ. זאת אומרת, לוקחים להם את הוויזה וזורקים אותם מהמדינה. מובן? זה מה שהתורה אומרת. כן? גם שבאים דרך אגב זה לא רק גויים, זה גם גויות. גם אם הגויה עובדת איזו עבודה זרה, אותו דבר, אין רחמים, מוציאים אותם מהארץ וכו'. לא רק זה, גם אסור למכור להם קרקע בארץ ישראל, ואסור להשכיר להם מקום. למשל, אם כנסייה רוצים, עכשיו יש לך בניין, רוצים לסחור ממך את הבניין, להפוך את זה לכנסייה, אין שום היתר שבעולם להשכיר להם את הנכס. ואם רוצים לקנות את זה, בשום פנים ואופן אסור למכור להם את זה. למה? הם יהפכו את המקום הזה לעבודה זרה בארץ הקודש. ואם אתה תעשה כזה דבר, אם אתה חומד בצע, סופך היא שיענישו אותך על כל יום ויום שהם עשו שם עבודה זרה, על זה שנתת להם פתח. אם אף יהודי לא היה מוכר להם ולא מזכיר להם, לא היה עבודה זרה ולכלוך בארץ הקודש, בחצרו של הקדוש ברוך הוא. אתה הכנסת אותם, אתה אחראי. מצווה 95, מצווה לבנות את בית הבחירה, בית המקדש. מצווה להשתתף, שכולם ישתתפו בבית המקדש. שם מקריבים קורבנות, שם מתפללים, שם שרים הלל, כל המצוות שעושים שם, כן? ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, ככה כתוב. ואז אנחנו, כל גבר וגבר מצווה להשתתף. דרך אגב, התימנים, מכל העדות שיש, זה עדה שכוללו על ידי עזרא הסופר. עזרא הסופר שבא לבנות את בית המקדש, אז הוא קרא לתימנים, נתן להם הזמנה להצטרף, לבוא ולבנות את בית המקדש השני בארץ. התימנים היה להם טוב מדי בתימן, כבר התקקלמו שם וזה, כמו היהודים היום באמריקה. הם היום יקראו ליהודים של אמריקה, בואו לעזור לבנות בירושלים, אחרי שניקו משם את המסגד, בואו עכשיו מקימים שם את בית השם, אנחנו מבקשים שתבואו לעזור. מה יגידו האמריקאים? לא, לא, לא. נשלח כסף, אבל אנחנו לא יכולים לבוא לעבוד. יש לי בניינים, יש לי חברות, יש לי אלפי פועלים. מה, אני אבוא לעזור בלבנים? אבל הם לא מבינים שפה לא מדובר עכשיו שצריכים את העזרה שלך באמת. זה רק רוצים לתת לך זכות שתשים לבנים, תשתתף במו ידך בבית השם. זה לא זה עכשיו בית כנסת רגיל. גם בית כנסת זה מקדש קטן, כן? אבל פה מדובר ממש על בית השם. מדובר על עוד מעט תהיה בית מקדש שלישי, אחרי שמשיח יבוא, הוא ישלח לכל היהודים לבוא לארץ. מה יהיה לצערנו הרב? הרבה יגידו, לא, לא, טוב לנו פה, יש לנו עסקים, בניינים, תן לנו כמה 3 שנים שנמכור את כל הנכסים. מה, נשאיר פה הכל ונבוא לארץ? ככה יהיה. הבנתם מה קורה? ככה התימנים עשו והוא קילל אותם. מה הכללה שהוא קילל אותם, עזרא הסופר? שכל תימני מהיום והלאה ירצה לשלוט. זה אין לו מנוחה שהוא לא רוצה להיות בראש. למשל, הוא רוצה להיות פקיד בעירייה. למה? עכשיו בא לו איזה עשיר, איזה קבלן, הוא אוהב לטרטר אותו. תביא זה, תביא ניירות, זה לא מתאים, אני בא, זה לא בסדר. למה? הוא רוצה לשלוט עליו. למה? הוא לא אשם. זה כללה של עזרא הסופר. כמו שעזרא קילל שהסופרים לא יתעשרו לעולם, אלה שכותבים מזוזות ותפילין. לעולם לא יתעשרו. למה? אם הם יתעשרו, הם יפסיקו לכתוב. ילכו לביזנס, מה הם צריכים לכתוב? מה, להרוויח $50 המזוזה? הוא עכשיו שהוא כבר עשיר, יקנה בניין, ימכור אותו, ילך לריל אסטייט, ילך לנדלן. מה הוא צריך עכשיו לכתוב מזוזות, לעבוד 4 שעות בשביל להרוויח $50, או לעבוד 2 בשביל להרוויח $20,000 על הספר תורה? הוא יעשה ביזנס, ירוויח מיליונים, אז אף אחד לא ירצה לכתוב. לכן הוא אמר, מה שלא יהיה, כמה שתמכרו, אף פעם לא תתעשרו. זאת אומרת, כמעט שאין ברכה בכסף הזה, ובאמת, אני כבר הכרתי את מיטב הסופרים בארץ. אני בעצמי מביא תפילין ומזוזות,
ואנשים שכביכול מרוויחים יפה מאוד, מקבלים הזמנות גדולות, היית חושב שהם יחיו חיי רווחה, אף אחד מהם לא עשיר. כולם חיים מהיד לפה. לא רק זה, אחד מהם מתקשר אליי אם אני יכול לשלוח דחוף $1,000 והוא יהיה חייב לי מזוזות. מה זה מראה לכם? שהוא על המילימטר, על האפס. וזה סופר ממש טוב, מומחה ובעל שם וכולי. מה אתה רואה פה? זה הכללה מתקיימת, כללה של עזרא הסופר. למה קראו לעזרא הסופר עזרא הסופר? הוא היה יכול לספור כל מילה שתגיד לו בפרשה, הוא אומר לך כמה פעמים היא מופיעה. כמה פעמים שם השם, כמה פעמים אברהם, כמה פעמים שרה, הכל הוא מיד אומר. כמו להבדיל בימינו האוטיסטים. אתה מראה לאוטיסט את הדף, הוא בשנייה יודע את כל הדף בעל פה. למה? אין להם מגבלות. ככה עזרא הסופר היה. נתקדם הלאה. מצווה 96, שלא להוציא בדי הארון ממנו. יש כאלה מקלות, זה נקרא בדי הארון, שמרימים איתם את הארון, זה מוכנס בתוך הטבעות, שהיום מחזיקים את זה 2 מקדימה, 2 מאחורה. עכשיו, יש דברים בתורה שאנחנו לא יכולים להבין בהיגיון אנושי. לא לשכוח, התורה לא ניתנה על ידי אדם. אם אדם היה כותב את התורה, אחד כמונו, בלופר, אז הוא היה דואג שאת התורה כולנו נבין, שלא יהיה לנו ויכוחים איתו. מה זה השטויות האלה? מה אתה כותב פה? זה לא הגיוני, זה לא מובן, תסביר, לא מסכימים איתך, אין פה שום היגיון, למה נעבוד? היו נלחמים פה כל היום. אז אדם נוכל היה מביא מצוות שהן קל מאוד לקבל. לא תרצח, מבינים, לא תגנוב, מבינים, לתת קצת צדקה לעניים, מבינים, כל זה דברים הגיוניים. אבל פתאום עכשיו מצווה לא להוציא את המקלות האלה של הארון מתוך הטבעות. מה זה מפריע לך עכשיו? מה עכשיו זה מפריע לך? אתה אומר למובינג, תרים מפה, אבל אל תרים מפה. מה זה מפריע לך? אלה דברים שאנחנו כבר לא יכולים להבין, זה מעל להבנתנו. זה גם מראה לך שאת התורה נתן אך ורק מישהו שהוא מעל להבנתנו. לא מישהו כמונו, כי אדם לא היה לעולם נותן כאלה חוקים. לעולם. רק זה שברא את העולם נתן את זה. אנחנו לא יכולים לרדת לסוף דעתו. רמב"ם כותב, אילו ידעתיו, הייתיו. אם אני הייתי יודע את כל הסודות שלו, אני הייתי הוא. זאת אומרת, אי אפשר, אלא אם כן אתה הוא. אז התורה אומרת ככה, בטבעות הארון יהיו עבדים, כתוב לא יסורו ממנו. מה זה? המצווה הזאת היא מצווה לדורות. כל דור ודור שיש את הארון הזה עם המקלות, בית מקדש וכולי, אי אפשר להוציא את המקלות מתוך הטבעות. אז מה? אז הוא כותב כאן ספר החינוך, הוא מסביר את כל המצוות. אין פירוש נוהגות לדורות שלא ייפסק מישראל. כן? אותה מצווה לעולם בשום זמן. אלא כך הוא העניין, שימו לב. כל מצווה שלא נצטווינו עליה לעשותה, רק בזמן ידוע ולא יותר, כגון מה שכתוב היו נכונים ל3 ימים. לפני מתן תורה הקדוש ברוך הוא אמר, תתכוננו 3 ימים. זה היה מצווה פעם אחת בהיסטוריה, זהו. אין יותר כל שנה 3 ימים לפני חג שבועות. קיבלנו את התורה, באותו זמן השם אמר 3 ימים תתכוננו. אל תיגשו לאישה, תלכו במקווה, תחפשו את הבגדים. זה היה פעם אחת ויחידה. למה? פעם אחת קיבלנו את התורה. עכשיו כל שנה שבועות זה כביכול חוזרים על המעמד הזה, אבל לא מתכוננים 3 ימים לפני ליל שבועות, זה היה רק באותו דור. אז או הזרה שכתוב גם הצאן והבקר לא יראו אל מול ההר ההוא, שלא יתקרבו יותר מדי להר סיני, שהם ימותו מהקדושה. זה היה רק במתן תורה. היום הצאן והבקר יכולים לעלות חופשי על הר סיני. אין קדושה. יודעים איפה זה? כן, יודעים, משערים, לא משנה. כל מי שיעלה על הערים שם, שום דבר לא קורה לו. זה היה צו השעה, רק ציווי לאותו זמן. אז אלו מצוות שאינם נוהגות לדורות. זה היה פעם אחת וזהו. כן? אבל כל מצווה שלא נצטווה עליה לזמן ידוע, כל מצווה שהתורה לא כתבה לה זמן מוגבל, רק עכשיו וזהו, כן? אף על פי שיש לה הפסק בזמן מן הזמנים, למשל שאנחנו בגלות, למשל אין בית מקדש כבר 2000 שנה, אז אין את הבדים האלה, אין את המקלות. מתי יהיה? שיבנה בית מקדש. זה ש2000 שנה יש לנו נתק, לא אומר שהמצווה הזאת בטלה. כל הזמן יש את החיוב. רק למה אין כרגע את החיוב? בגלל שאין בית מקדש.
יהיה בית מקדש, כל החיובים שלו חוזרים. הכל, קורבנות, כל המזבח, כל מה שהיה, חוזר. עכשיו אין בית מקדש, נפלו לך חצי מהמצוות של התרי"ג. מובן? אבל מצוות שהיו בתורה, אפילו שאתה יכול לעשות אותם כל שנה, כיוון שהם רק היו לאותו דור, לאותה שעה, אז זהו, הם נפסקו, צריכים לדעת את זה, כן? לכן, זה מה שהוא מתכוון כאן. זאת אומרת, אף על פי שאנחנו כבר לא עושים את זה 2000 שנה, היא לעולם לא נפסקה, היא כרגע מאילוץ הפסיקה. אבל בעזרת השם, ברגע שיהיה שוב חיוב, מיד הוא חוזר, כאילו אף פעם לא פסק.